פרק כ"ה. וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב, ותקרן על העם לזבחי אלוהיהן, ויוכל העם וישתחוו לאלוהיהן, ויצמד ישראל לבעל פעור, ויחרף אדוני בישראל, ויאמר אדוני אל משה, קח את כל ראשי העם, והוקע אותם לאדוני נגד השמש. וישוב חרון אף אדוני מישראל, ויאמר משה אל שופטי ישראל, הרגו איש אנשיו, הנצבדים לבעל פעור. והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב את אחיו את המדיינית לעיני משה, ולעיני כל עדת בני ישראל, והם מבוכים פתח אוהל מועד. וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה, ויקח רומח בידו. ויבוא אחר איש ישראל אל הכובה, ויתקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה אל כובתה, ותעצר המגפה מעל בני ישראל, ויהיו המתים במגפה 24. פרשת פנחס, ספר במדבר, פרק כ"ה, פסוק י'. וידבר אדוני אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוהיו, ויכפר על בני ישראל. ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני. ושם האישה המוכה המדיינית, כוזבי בת צור, ראש אומות בית אב במדיין הוא. וידבר אדוני אל משה לאמור, צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם, בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פעור, ועל דבר כוזבי בת נשיא מדיין אחותם, המוכה ביום המגפה על דבר פעור. פרק כ"ו. כ"ו, ויהי אחרי המגפה, ויאמר אדוני אל משה ואל אלעזר בן אהרון הכהן לאמור, שאו את ראש כל עדת בני ישראל מבין 20 ומעלה לבית אבותם, כל יוצא צבא בישראל. וידבר משה ואלעזר הכהן אותם בערבות מואב על ירדן ירחו לאמור, מבין 20 ומעלה כאשר ציווה אדוני את משה ובני ישראל היוצאים מארץ מצרים, ראובן בכור ישראל, בני ראובן חנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלואי, לחצרון משפחת החצרוני, לכרמי משפחת הכרמי, אלה משפחות הראובני, ויהיו פקודיהם 43,730. ובני פלו אליאב, ובני אליאב נמואל ודתן ואבירם. הוא דתן ואבירם קריאי העדה אשר הצו על משה ועל אהרון בעדת קורח בהצותם על אדוני. ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת קורח במות העדה באכול האש את 50 איש ויהיו לנס. ובני קורח לא מתו. בני שמעון למשפחותם, לנמואל, משפחת הנמואלי, לימין משפחת הימיני, ליכין משפחת היכיני, לזרח משפחת הזרחי, לשאול משפחת השאולי, אלה משפחות השמעוני, 22,200. בני גד למשפחותם, לצפון המשפחת הצפוני, לחגי משפחת החגי, לשוני משפחת השוני, לאוזני משפחת האוזני, לערי משפחת הערי, לארוד משפחת הארודי, לאראלי משפחת האראלי. אלה משפחות בני גד לפקודיהם, 40,500.
בני יהודה ער ואונן, וימות ער ואונן בארץ כנען. ויהיו בני יהודה למשפחותם לשלה, משפחת אשלני, לפרץ משפחת אב פרצי, לזרח משפחת הזרחי, ויהיו בני פרץ לחצרון משפחת החצרוני, לחמול משפחת החמולי, אלה משפחות יהודה לפקודיהם, 76,500. בני יששכר למשפחותם, תולע משפחת התולעי, לפובה משפחת אפוני, לישוב משפחת הישובי, לשמרון משפחת השמרוני, אלה משפחות יששכר לפקודיהם, 64,300. בני זבולון למשפחותם, לסרד משפחת הסרדי, לאלון משפחת האלוני, ליחלאל משפחת היחלאלי, אלה משפחות הזבולוני, לפקודיהם 60,500. בני יוסף למשפחותם, מנשה ואפרים, בני מנשה למחיר משפחת המחירי, ומחיר הוליד את גלעד, לגלעד משפחת הגלעדי, אלה בני גלעד, יעזר משפחת העזרי, לחלק משפחת החלקי, ואסריאל משפחת האסריאלי, ושכם משפחת השכמי, ושמידע משפחת השמידעי, וחפר משפחת החפרי, וצלופחד בן חפר, לא היו לו בנים כי אם בנות, ושם בנות צלופחד, מחלה ונועה, חוגלה, מלכה ותרצה. אלה משפחות מנשה ופקודיהם, 52,700. אלה בני אפרים למשפחותם, לשוטלח משפחת השוטלחי, לבכר משפחת הבכרי, לטחן משפחת הטחני, ואלה בני שוטלח, לערן משפחת הערני. אלה משפחות בני אפרים לפקודיהם, 32,500. אלה בני יוסף למשפחותם, בני בנימין למשפחותם, לבלע משפחת הבלעי, לאשבל משפחת האשבלי, לאחירם משפחת האחירמי, לשפופם משפחת השופמי, לחופם משפחת החופמי. ויהיו בני בלע ארד ונעמן, משפחת הארדיל לנעמן, משפחת הנעמי. אלה בני בנימין למשפחותם ופקודיהם, 45,600. אלה בני דן למשפחותם, לשוחם משפחת השוחמי, אלה משפחות דן למשפחותם. כל משפחות השוחמי לפקודיהם, 64,400. בני אשר למשפחותם, לימנה משפחת הימנה, לישבי משפחת הישבי, לבריעה משפחת הבריעי, לבני וריעה לחבר משפחת החברי, למלכיאל משפחת המלכיאלי. ושם בת אשר שרח. אלה משפחות בני אשר לפקודיהם, 53,400. בני נפתלי למשפחותם, ליחצאל משפחת היחצאלי, לגוני משפחת הגוני, ליצר משפחת היצרי, לשילם משפחת השילמי. אלה משפחות נפתלי למשפחותם, ופקודיהם 45,400. אלה פקודי בני ישראל, 600,730. וידבר אדוני אל משה לאמור, לאלה תחלק הארץ בנחלה במספר שמות, לרב תרבה נחלתו, ולמעט תמעיט נחלתו, איש לפי פקודיו יותן נחלתו. אך בגורל יחלק את הארץ, לשמות מטות אבותם ינחלו. על פי הגורל תחלק נחלתו בין רב למעט. ואלה פקודי הלוי למשפחותם, לגרשון משפחת הגרשוני, לקהת משפחת הקהתי, למררי משפחת המררי. אלה משפחות לוי, משפחת הלבני, משפחת החברוני, משפחת המחלי, משפחת המושי. משפחת הקורחי וקהת הוליד את עמרם. ושם אשת עמרם יוכבת בת לוי, אשר ילדה אותה ללוי במצרים, ותלד לעמרם את אהרון ואת משה ואת מרים אחותם. ויוולד לאהרון את נדב ואת אביהו, את אלעזר ואת איתמר,
וימות נדב ואביהו בהקריבם אש זרה לפני אדוני. ויהיו פקודיהם 23,000, כל זכר מבין חודש ומעלה, כי לא הותפקדו בתוך בני ישראל, כי לא ניתן להם נחלה בתוך בני ישראל. אלה פקודי משה ואלעזר הכהן, אשר פקדו את בני ישראל בערבות מואב על ירדן ירחו. ובאלה לא היה איש מפקודי משה ואהרון הכהן, אשר פקדו את בני ישראל במדבר סיני. כי אמר אדוני להם, מות ימותו במדבר, ולא נותר מהם איש, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון.